ממנו. ויום אחד, אחרי הרבה חודשים, נכנס אלינו לצריף דוקטור מנגלה. שמעתם עליו? כן? המורה גם? והוא מחפש תאומות. אנחנו לא ידענו מזה. ולנו היו שתי בנות תאומות בצריף, והן מרימות את הידיים. הן היו בביתה עליונה, והן אומרות, אנחנו פה תאומות, לא ידענו מי זה. והוא ניגש אליהם למיטה, אומר, תרדו אליי. הן יורדות אליי, והוא מסתכל מאחת לשנייה, ואומר, כן, אתן מאוד זהות. אני עכשיו אקח אתכם, ואני בערב מחזיר אתכם. ואני מסתכלת, הם היו חברות שלי. ואני חושבת, מה הוא רוצה אותם? בשביל מה הוא לוקח אותם? לא היה לנו מושג מי זה הבן אדם הזה. והוא לוקח אותם, רבותיי. אבל הוא לא מחזיר אותם בערב. וגם לא למחרת. הוא פשוט לא מחזיר אותם. ואין לנו את מי לשאול מה הוא עשה איתם. כי אף אחד לא ידע את התשובה. אף אחד לא ידע מה הוא עשה איתם. זה היה דוקטור מנגלה. ואותו המנגלה עשה את המיונים, את הסלקציות. כולנו היינו בידיים שלו. היינו בידיים שלו, הוא החליט על המוות שלנו או על החיים שלנו. וככה אחרי המון חודשים של מחלות וחולשה ומכות, אומרת לנו האחראית על הצריף, בנות, היום יש סלקציה. אני כמובן לא ידעתי מה זה המילה הזו, אבל המבוגרות כבר ידעו מה זה. והלכנו המון זמן מבירקנאו בחזרה לאושוויץ, איפה שהגענו לפני הרבה חודשים. הלכנו והלכנו כל אחד בקצב שלה, לא היה לנו כבר הרבה כוח כי היינו מאוד חלשות. ואני רואה עכשיו מרחוק איזו דמות קטנה, רזה, ואני חושבת אולי זה אבא שלי. לא ראיתי אותו כל כך הרבה חודשים, והיה לי אומץ להשתחרר מהשורה, וזחלתי חלקית אליו, ואני אומרת, אבא זה אתה? הוא אומר, כן ילדה, זה אני. ואנחנו שנינו בכינו, ואני אומרת, אבא אתה כל כך רזה, אני בקושי מזהה אותך. והוא אומר, גם את כל כך רזה, ואת לא רואה את עצמך. והתחבקנו חזק, עם בכי גדול. מאוד בכינו, ואני אומרת, אבא, מתי אני אראה אותך? והוא בוכה. אבא, אנחנו הולכים לסלקציה עם עוד נשים שבחרו אותם לחיים. ונסענו הרבה זמן בגרמניה, לעיר המבורג, ששם לא עמד כבר שום בית. חיל האוויר הבריטי פיצצו להם את העיר הזו, שם היו הרבה בתי חרושת, ופיצצו להם את זה, ואותנו לקחו לעבודה פיזית קשה מאוד. היינו צריכים להרים את האבנים של הבתים המפוצצים, וגם אני בתור הכי קטנה, אותו העבודה פיזית קשה. ועכשיו היה חורף 44, חורף נוראי. קור כלבים. היו לי פיצי קור עם מובלה על הידיים ועל הרגליים, ויום אחד לא יכולתי לסבול את הקור הזה. בשבילי המבורג היה אישית יותר גרוע ממה שאושוויץ בירקנאו. בגלל הקור הזה, היינו 8 שעות כל יום בחוץ בקור הנורא. ואני יום אחד רציתי גם להרים את האבן הזו הכבדה, אבל
לא יכולתי. אמא עומדת על ידי, ואני אומרת, אמא, אני לא רואה, וכבר אני נפלתי והתעלפתי, אבל אני שומעת את הקול של אמא שלי, איך שהיא אומרת, בנות, תבוא מהר ותחזירו לי את הילדה לחיים, היא הולכת לי, היא קופאת מקור. והם באו לראות מה קורה, וגם האשת אס-אס שלקחה אותנו לעבודה אותו היום, היא באה לראות מה קורה. מי זה שוכב שמה? תקומי, היא אומרת. ואני קמתי, עזרו לי לקום, הבנות שהלכו איתנו לעבודה. עזרו לי לקום, רבותיי. ואני המשכתי לעבוד באותו היום. המשכתי לעבוד עם החולשה הנוראה. המשכתי לעבוד כי פחדנו נורא ממכות. שם קיבלנו מכות רצח. רצח, זה לא היו חיים. שם זה היה קטסטרופה. ולא רציתי לקבל מכות, ועבדתי באותו היום. וגם למחרת, כל החודשים, והלכנו ברגל בחזרה למחנה, איפה שהיינו גרים, ושמישהי מצא, חלילה, איזה חתיכת קליפה של תפוחי אדמה או גזר או משהו, קיבלה כאלה מכות על הטוסיק הערום לפני כולם, 50 מכות עם עלה מהמנהל של המחנה. קשה לתאר. היו שם גם, פגשנו לפעמים שבועי מלחמה מאיטליה, חיילים שבועים מאיטליה, והם היו עם תנאים הרבה יותר טובים כמו שאנחנו, הם קיבלו חבילות מהבית, וראו אותי שאני קטנה ורזה, אחת חייל מראה עליי ורוצה לזרוק לי חתיכת שוקולד. ואני פחדתי להרים את זה. זה בשבילך הוא עושה, זה בשבילך הוא מראה עליי. אבל אני לא הרמתי. מפחד מהמכות, לא הרמתי. מישהי אחר, היא הרימה את זה. היה לה מזל שלא תפסו אותה. אבל אני כל כך פחדתי ממכות, אני לא הרמתי. ביום אחד אנחנו שומעים בהמבורג תותחים. וזה היה החזית שהתקרבה, והגרמנים רצו להעביר אותנו יותר רחוק מהחזית, אבל לא היה להם רכבת בשבילנו. הרכבות עכשיו היו תפוסות ליהודי הונגריה, שהם עוד היו בבית עד 44, ויהודי יוון, גם הם עוד היו בבתיהם עד 44. לקחו אותם עוד מהר להשמדה באושוויץ, ואותנו העמידו על הרגליים כי לא היה להם רכבת בשבילנו, והתחלנו ללכת, רבותיי, את המצעד המוות. שמעתם עליו? כן? מצעד המוות, רבותיי. הלכנו, כל אחד לפי היכולת שלו, והרבה נשים מבוגרות כמובן נשארו בדרך, והלכנו ואחת סחבה את השנייה. גם אותי סחבו כי הרגליים היו מאוד נפוחות מהפיצי קור. והגענו 40 קילומטרים, הלכנו והגענו למחנה ברגן-בלזן, מחנה של קטסטרופה. הגרמנים כבר ברחו משם, הם כבר הפסידו את המלחמה, ובבודקס למעלה, במקום הגרמנים, ישבו שם פתאום אוקראינים, והם עוד ארגו לנו שתי בנות, צחקו, רצו להראות אחד לשני שהוא צלף יותר טוב. ארגו לנו עם הרובה שלהם שתי בנות. היה כל כך עצוב. עד שהגענו לברגן-בלזן, והם עכשיו הורגים לנו שתי בנות. כולנו בכינו. ושם ראינו, מה את מחפשת כל כך? תזמין. ראינו שם תעלות של מתים לא דומים לבני אדם.
והרימות של היהודים לא דומים לבני אדם, שהגרמנים לא הספיקו לקבור אותם, רבותיי. וגם אנחנו התיישבנו וחיכינו למוות. אני היום לא יודעת כמה זמן ישבנו, אבל אני זוכרת שזה היה 15 לאפריל 1945, שנכנס לברגן-בלזן טנק הראשון עם חייל בריטי שבאו לשחרר אותם באפריל 45. ולחייל, הוא ישב על טנק, היה לו רמקול, והוא דיבר איתנו ואמר, Kids, you are free, we are the British. אבל למי היה כוח עם השמחה הזו? למי היה כוח לשמוח עם השחרור? להפך, בכינו, מה יכולנו לעשות? אנחנו חלשות. אנשים נפלו עוד אחרי השחרור, כמו זבובים, ורצו לתת לנו אוכל. אבל היה שם רופא ביניהם, ואמר לא לתת אוכל. לא חשבנו למצוא אותם במצב כזה ירוד. הפסיקו לתת אוכל. קיבלנו כדורי ויטמינים, הרבה זמן. אחרי שבועיים אולי קיבלנו אוכל ושתייה, ושקלו אותנו, רבותיי, והמשקל של כל אחת היה בין 23 ל-25 קילו. נשים מבוגרות. ופרצה אפידמיה של טיפוס, כולנו עוד היה טיפוס והרבה מתו בטיפוס, רבותיי, גם אנחנו עברנו את הטיפוס, ואם לא אמא, לא הייתי עוברת. לא הייתי עוברת, אבל אמא, ברוך השם, שמר לי על אמא שלי כל הזמן. וזה היה נס, ומהנס הזה אני היום מספרת, רבותיי. אם לא אמא, לא יכולתי לספר. אני בין העדים האחרונים עוד שיכולה לספר, ורוצה לעשות את העבודת קודש הזו עד מתי שאני יכולה. ושם היינו 3 חודשים, התאוששנו קצת בגוף, אבל רק בגוף, רבותיי, לא בנפש. הנפש לא שכחה והנפש לא התאוששה. אחרי 3 חודשים עשו מאיתנו רשימות לאן כל אחד רוצה. אמא שלי ביקשה את פראג, בתקווה אולי שנשמע עוד משהו על אבא שלנו. וככה הגענו עם רכבת נורמלית לפראג יום אחד. ובפראג עמדו כבר שליחים מארץ ישראל לעשות עליית נוער לפלסטינה. רשמו אותי וצעירים אחרים, רבותיי, לעליית נוער. אמא ורות נשארו עוד בפראג כדי לקבל אינפורמציה חכמה, ואני הגעתי כבר עם עוד חברים צעירים, כבר הגענו ב-46 לפלסטינה, אבל עוד לא היינו חופשיים, עוד הכניסו אותנו לאקליט, מחנה סגר על יד חיפה, ורק אחרי 3 חודשים שחררו אותנו, כי היה פה מנדט בריטי. ואם אתם זוכרים, הייתה לי פה כבר אחות מ-39, אחותי אסתר. היא באה לקחת אותי לאקליט, אליה לנתניה, ואני חשבתי וקיוויתי שהיא תיקח לי יום אחד את הראש שלי על הכתף שלה, ושהיא תשאל אותי, תספרי לי, אחותי הקטנה, מה הם עשו איתכם? מה הגרמנים עשו איתכם? תספרי לי. רבותיי יקרים, זה לא היה. לא שאלו פה. אני מאוד רוצה שתדעו שלא הייתה פה שום מודעות כלפי שרידי השואה.
אף אחד לא שאל, אף אחד לא רצה לדעת, אף אחד לא היה מאמין אם היינו מספרים. וככה הרבה אנשים נכנסו לדיכאון, גם אני ביניהם, והייתי צריכה להיות אצל רופא, והרופא אמר, אם לא שואלים אותך, תכתבי זיכרונות, זה יעזור לך. ואני כתבתי, רבותיי, הבאתי לכם גם את הזיכרונות שלי, ואני מבקשת שתראו את זה לכל הבני בית שלכם, ותשמרו את זה גם לילדים שלכם ביום אחד, שאתם תראו את זה גם לנוער הבא, לדורות הבאים, בבקשה. והייתי אצל אחותי והתחתנתי מאוד צעירה, אבל גם בעלי לא עבר מה שאני עברתי, גם הוא לא הבין אותי, וגם הוא אומר, את לא נותנת לי לישון. אני הרי צריך לקום בבוקר, את בוכה ואת צועקת, את לא נותנת לי לישון. היינו לא מובנים, רבותיי, ונשארנו לא מובנים עד היום הזה. אף אחד לא יכול להבין, ואף אחד לא יבין אותנו אף פעם. אני מבינה לכם את זה רק בקצה המזלג, שיהיה לכם לפחות רק מושג. מה שהעם שלנו המסכן סבל. ואני רוצה להוסיף שבשנת 44, כל יום שרפו באושוויץ בירקנאו 10,000 יהודים, כל יום. כל השנה